צו, אז שאלות אם יש למישהו. מישהו שאל אותי, איך יכול להיות שקצת טוב יכול להוסיף, יכול לשנות את כל המציאות? חוץ מסיפור של קיסר סין, שהוא זכה בזה, זה אחד, כל האחרים מסכנים. אז אמרתי לו, תחשוב שיש לך 100 שיחות טלפון בשעה אחת בבוקר. שיחה ראשונה, דוד, אתה חייב לי 20 שקל, מה עם 20 שקל שלי? אה, בסדר, שכחתי, זה נראה. שיחה שנייה, דוד, אתה חייב לי 10,000 שקל, מה עם 10,000 שקל של השיפוץ לבית? אמרת שתחזירי את הכסף. יו, זה בקיצור, כל שיחה יותר חמורה מהקודמת, ואז אתה אומר טלפון קטן, וכולם בצעקות גם. וזה, מלא מלא חושך. שיחה קטנה, שלום, מדברת שולי מהבנק. יש איזה חשבון שלך, ירשת 2 מיליון דולר, תבוא לעשות העברה לאן שצריך להתראות. כזה קטן, שיחה קטנה כזאת, 20 שניות, בשקט, בקושי שומעים את 2 מיליון דולר, הוא ירש בזה. זה כזה טוב, אז הטיפה של האור, היא מעלימה את כל החושך. כשבאדם נזכר שיש לו 2 מיליון דולר בבנק של הלב שלו, אז כל החושך שהוא ראה בתוך הבית, הכל טוב, כמה אתה צריך? 10,000 דולר? אין בעיה, קח, תדבר עם זה שלי. ברגע שאנחנו נזכרים בטוב שלנו, באור שיש בתוכנו, אז כל החושך שאנחנו רואים יכול להיעלם. בעזרת השם שנזכה להתחבר לאור הפנימי הזה, לאור הגנוז הזה, ולהביא אותו ולהעיר החוצה. החנוכיה, מציבים אותה... מפרסמים את הנס, זה עניין שפרסום הנס, להעביר את זה לעוד ועוד אנשים. אז עכשיו שורי בית. כל אחד שמוצא קצת טוב בעצמו, בבקשה לא להיות קמצנים, להעביר את זה הלאה. למי שצריך, למי שאפשר, למי שרוצים. פרסום הנס. לפרסם את הנס, כן, את הנס שכל אחד קרא לנו.